אותה הפרשה הזאת, וואו, שלוש מכות. בוא, בגימטריה שלוש, שלוש מכות. מה יש לנו פה? סיימנו בפרשה הקודמת, מכת ברד, מה נשאר לנו? חושך הרבה, בחורות, חנס. רק שם נגמר המינון, הרצפט שכתב הרופא הגדול בורא עולם, כתב עשר מכות, יש פה חיידק רציני, צריך לחסל אותו. אז עשר מכות, זה חייב. בלי עשר מכות, לא, לא, לא יצא החיידק. ובאמת רבותיי, קדוש ברוך הוא אומר משה בועל פרו, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לבבדיו, למה? למען שיתי אותות האלה בקרבו. אתה יודע משה? בועל פרו. מה זה בועל פרו? אני צריך להגיד, לך אל פרו. מה זה בועל פרו? קודם כל דבר ראשון, תמיד אני אומר בועל פרו, כי בכל הקדוש ברוך הוא אומר לך, שמע, שאני שולח אותך לעשות שליחות בו, אני כבר נמצא שם, אני כבר אצלו, את פחד, תגיע, אני לפניך כבר שם. דבר שני רבותיי, בועל פרו, זה בא לדבר אלינו קצת גם כן. יש לנו איזה פרעו אחד רציני שיושב לנו בתוך הלב שלנו, בחלל השמאלי, הוא שמאלני היצר הרע, הוא בצד שמאל, הוא גם שמאלני, חבר שלהם. הוא רבותיי, ואת הצפוני הרחיק מעליכם, הוא צפוני. איך כתוב? את הצפוני הרחיק מעליכם, הוא גם צפוני. כל הביטויים שלהם רבותיי, זה יצר הרע גם הוא. ואותו יצר הרע רבותיי, אומר לך הקדוש ברוך הוא בועל פרעה. מה הבעיה של האדם לבוא ליצר ולהגיד לו לא? ריגזו ואל תחתאו, אמרו בלבבכם על משקפכם ודומו סלע. ריגזו, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע. מה יזה הרגיז? ינצח. הלו, רגע אחד, אנחנו מפחדים ממנו. אומר לך הקדוש ברוך הוא בועל פרעה, למה אתה מפחד? כי אתה יודע שיצר הרע יש לו, הוא כבד, הוא כבד, התנין הגדול הרובץ בתוך יואריו, הוא רובץ, הוא יושב עליך. אז אתה אומר, שמע, מה הסיכוי שאני אלך אליו? הרי כל פעם שניסיתי, ובסוף ניצח. אפילו אם הצלחתי, הוא אחרי זה הפיל אותי. גם משה, רבותיי, אני הולך לפרעה, דם, דם. בא לפרעה, טוב, תוציא את זה, אני אצלח. צפרדע, קיני, הרוב, לא נגמר עם המשוגע הזה. גם אנחנו עושים תשובה, כיפור, זהו, אתה בטוח בעצמך שאתה הולך להיות תנה. עובר כיפור, איזה תנה, מדרוב כמו שהיית, אותו מעבול. כל שנה אתה מבטיח לעצמך, כל יום אתה מבטיח לעצמך, כל לילה, ואולה כלום! אומר לך, הקדוש ברוך הוא בועל פרעה, אתה יודע מה? בוא, בוא ליצר, אל תפחד. תדע לך, מה שאתה רואה שהוא כבד אצלך, אני הכבדתי את ליבו. למען שיתיות אותי אלה בקרבו. רבותיי, איפה זה יבוא אותותיי בתוך התורה? אותותיי אלה בקרבו, דעו לכם בדידיי. זה סוד אמיתי לכל אחד מכם בתוך האוזן. תדע לך, שיתיות אותי אלה בקרבו. תדע לך, אם יש לך יצר רב, אתה נלחם בו, אחריתה נעשה טוב. אם זה היה נעשה בקלות, עבודת השם שלך נהיית יפה. דווקא בגלל הלחץ שיצר הלוחץ אותך ואתה מתאמץ, כאן זה עושה לך חריטה בנפש. תשאלו את עצמכם כמה פעמים שעשיתם דברים בכוח נגד היצר הרע, איך הייתה לכם הרגשה אחר כך? איזה התעלות הרגשתם? וואלה, איך עשיתי את זה? בוא נה, אני גדול, אני הצלחתי. אז קודם כל תגיד לעצמך שאתה גדול, כי הוא גדול והוא נתן לך את הכוח. אבל מותר לך גם לפרגן לעצמך ולהגיד כל הכבוד, תמשיך ככה. כמו שאדם מעודד את התלמיד שלו, אדם יש לו עניין גם לעודד את עצמו, שידעו לכם את זה. וכמו שאדם אסור לו לרדות בתלמיד שלו, לרדות בילד שלו ולשגע אותו, גם אנחנו